הפעם במדע ובית, הפרצופים המשונים. שלום, היום נמצא איתי אדם, הבן שלי החמוד. שלום, אדם. שלום. אדם, תגיד, אתה מזהה פרצופים טוב? זאת אומרת, אם אתה רואה מישהו שלא ראית אותו הרבה זמן, אתה מיד מזהה מי זה? לא. האמת היא שגם אני, שנינו גורים בזוי פרצופים, כנראה שאתה את זה ממני. אבל האמת היא שלזהות פרצופים זה דבר מאוד חשוב. חיה חברתית, אז חשוב לך לזהות את מי אתה רואה, וגם חשוב לך לזהות אם הוא כועס, האם הוא שמח, האם הוא מבין מה שהוא אומר. כל זה, המוח שלנו יודע לראות, יש אפילו אזור מיוחד במוח, שכל התפקיד שלו זה לזהות פרצופים. ועכשיו אני הולך להראות לך כמה תמונות שקשורות, ואנחנו נעשה ניסוי איתך ועם הקהל בבית. יש כאן תמונות שאפשר להוריד מהאתר שלנו, גם כן. ואני רוצה להראות לך את התמונה של החבר שלי הראשון שקוראים לו ג'ון. איך ג'ון נראה לך? יפה, נכון? כן. אתה יודע, ג'ון הוא דוגמן בחברת שאטרסטוק. זאת היא חברה שלו, דנה. אני אראה לך אותה. איך היא נראית? גם היא נראית די יפה, נכון? נכון. ג'ון ודנה יפים. עכשיו, מה שאני אגיד לך עכשיו, האזור פרצופים שלך במוח פחות עבד, וגם שלכם פחות עבד. רואים שזה פרצוף, אבל לא באמת הרגשתם בדיוק מה זה הפרצוף הזה. עכשיו אני הולך לסובב את זה, ורק כשהפנים ישרות, האזור של הפרצופים עובד, כי הוא רגיל לראות פנים ישרות. אתה מוכן? כן. עכשיו אני מסובב, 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 מסובב. אתה לא ראית שג'ון נראה ככה. אימאלה. זאת אומרת, לא רק שאתה רואה עכשיו איך הוא נראה באמת, הוא נוסף לאיזה רגש שנראה מטורף, הוא נראה מפחיד, ג'ון. הוא מפחיד אותי. ולא רק ג'ון נראה מפחיד, תראה דנה. דנה נראית בסדר, תגיד לי מתי היא מתחנפת לך. להיות מטורפת. עכשיו. עכשיו. כל דבר קשה לראות שהוא הפוך, אבל... אימא. אבל אזור הפרצופים, ברגע שהן מתיישרות, אנחנו פתאום הוא מתחיל לעבוד ולפענח את כל תווי הפנים, את כל הבעות פנים, ובאמת גם מה הבן אדם הזה משדר. משדר משהו מבהיל. ויש לי כאן עוד שני חבר'ה. ג'ורג'יה וג'ורג'. היא אפילו נראית קצת מטורפת. היא נראית קצת מטורפת, אבל לא עד כדי כך. נראית רגילה, כמו אישה רגילה. וואו. כן. קוראים לזה אפקט תאצ'ר. הייתה ראש ממשלת בריטניה, קראו לה מרגרט תאצ'ר, והיא הראשונה של התמונה שלה התעללו בה ככה. בגלל שיש לו אזור כזה מיוחד במוח, אולי אתה מכיר לפעמים, אתה רואה מכונית, אתה מסתכל עליה, אתה רואה כאילו פרצוף בתוך המכונית. קרה לך דבר כזה שראית כאילו שתי הפנסים זה שתי עיניים? כן. והקדימה זה... כן, סימן שהאזור פרצופים הזה פשוט עובד. יש אנשים שיש להם פגיעה באזור הזה של הזיהוי פרצופים במוח, ואז הם חולים במה שנקרא פרוזופגנוזיה, ככה קוראים לזה, שהם לא מסוגלים לזהות פרצופים. אפילו את הפרצוף של עצמם במראה הם לא מזהים, למרות שהם רואים שזה פרצוף. כי רק האזור הזה הוא זה שבעצם נותן לנו את כל הפרטים לגבי כל הזיהוי פנים. זה הכל, אני מקווה שהופתעתם מהפרצופים האלה, ואם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו להירשם לערוץ, ו... לעשות לייק. ביי! ביי.